במרכז הארץ, 10 דקות מתל אביב וחצי שעה מירושלים, נמצאת לוד. אחת הערים המרתקות והמיוחדות בישראל. עיר המשלבת בין עבר ועתיד בהרמוניה מושלמת. מיקומה הבולט, לצד עורקי התנועה הראשיים במדינה, ונמל התעופה בן גוריון, הופכים את לוד לצומת מרכזי בלב המדינה. אם תרצו, השער של המדינה. 6,000 שנות היסטוריה המורגשות בכל פינה בעיר, שומרות על צביונה המיוחד, והופכות את לוד לאטרקציה תיירותית המשופעת באתרים ארכיאולוגיים לשלוש הדתות. גולת הכותרת היא רצפת הפסיפס אשר תעמוד בליבו של המוזיאון החדש, אשר עתיד למשוך עליו מאות אלפי מבקרים מדי שנה. הצבת החינוך בראש סדר היום העירוני הניבה תוצאות מרשימות תוך זמן קצר. מגני הילדים ועד בתי הספר היסודיים והתיכוניים, רמת החינוך בעיר היא מהגבוהות בישראל. כחלק מטיפוח החינוך פועלת רשת המתנסים המתחדשת, הלב הפועם של התרבות בלוד, בשלל פעילויות חברה, חוגי העשרה ופנאי ומגוון אירועי תרבות, הצגות ומופעים. מאות הסטודנטים שהגיעו לעיר הביאו עמם רוח חדשה ורעננה, אשר הופכת את לוד לעיר צעירה ואטרקטיבית לצעירים בישראל. כעיר קולטת עלייה מאז הקמתה, ממשיכה לוד להיות בית חם לעשרות אלפי תושבים. אנשים חמים וערכיים היוצרים יחדיו פסיפס של תרבויות ומעניקים לעיר את הקסם המיוחד שלה. לוד נמצאת בתנופת פיתוח ובנייה מרשימה. אלפי יחידות דיור נבנות בימים אלה בסביבה אטרקטיבית ובמחיר אטרקטיבי עוד יותר. התשואה על מחירי הדירות בעיר יכולה להגיע ל5-6%. דגש מיוחד ניתן בשנים האחרונות על חזות העיר. הקמת פארקים מודרניים, יצירת ריאות ירוקות וגנים מטופחים הפזורים ברחבי העיר. לוד מצויה בתהליך של צמיחה כלכלית מואצת, הנשענת על הפיכתה למוקד עלייה לרגל למבקרים ויזמים, למרכז עסקים, תעסוקה ותעשייה. אזור התעשייה הצפוני בעיר נחשב מזה שנים לאחד ממרכזי העסקים השוקקים והמבוקשים במרכז הארץ, הן בגלל קרבתו לנמל התעופה, והן בשל עתודות הקרקע הרבות בסביבתו. לוד נמצאת ברוך השם על מסלול ההמראה, ואני מזמין את כולם להמריא איתנו ביחד מכאן, מאחת הערים העתיקות והמיוחדות במדינת ישראל. הזוגות הצעירים ימצאו בלוד חינוך מתקדם ודיור איכותי במחירים סבירים. המשקיעים יגלו בעיר את פארק העסקים המודרני במיקום הטוב בארץ. והמבקרים מהארץ ומהעולם ייהנו כאן מביקור באתרים היסטוריים מרשימים וממפגש יוצא דופן עם אוכלוסייה חמה ומחבקת שכולה פסיפס של תרבויות מרהיב. העיר לוד נמצאת במסלול המראה אל העתיד. עליו משפחות צעירות בונות את עתידן. הן נהנות מפסיפס פעילויות חינוכיות וערכיות, ולוקחות חלק בהתפתחותה המרתקת של העיר. עכשיו, רגע לפני שזה קורה, בואו גם אתם לבנות כאן את הבית שלכם. משמרים עבר, מטפחים עתיד. לוד, מחכים לכם.